אלי שלום, אנחנו נמצאים בקדימה, באתר שאוסטק שמיר בנתה בו 2 בתים, כל בית כ-300 מטר מרובע, ובכלל זה מרתף ו2 קומות. מה אתה יכול לספר לנו על הפרויקט המעניין הזה? בעצם בנינו פה בשילוב של 2 חומרים, לבנים וחיפוי טיח שליכט בגוונים שונים, עם פיתוח מלא של הבית, כולל פרגולות, חצרות אנגליות עם עדניות פרחים מעניינות עם הלבנים. מה אתה יכול לספר לגבי עבודות הגמר? עבודות הגמר ברמה מאוד גבוהה, כולל חיפויי קירות, חלקם בשיש, חלקם עריכים פורצלן, חיפויים מסביב לשיש מטבח עם גמר של לבנים בתור חיפוי קיר. איך אתה יכול לסכם את חוויית העבודה מול הלקוחות? לקוחות מאוד מרוצים, עבודה רצה שוטפת עם שילוב נהדר, עם האדריכל גם שיתוף פעולה נהדר, וזה עבר חלק בסך מתי הכל. אתה מעריך שאתה מוסר להם את 2 הבתים? המסירה תארך בערך עוד שבועיים, נשאר לנו פינישים אחרונים של גופי תאורה, הרכבת דלתות אחרונים, וזהו, מוכן למסירה. תודה.